אנחנו נדבר על פסיכואנליזה, פרויד, וסיפור של ארתור שניצר שנקרא סיפור חלום, שמתקשר איכשהו, רפואה וספרות. לצורך זה הזמנו את דוקטור מישל גרנק, שהוא מבחירי הפסיכואנליטים, ויהיה מאוד מסקרן לשמוע מפיו על פסיכואנליזה. וכמובן, פרופסור שלמה שוהם, קרימינולוג, משפטן, פילוסוף, נודע בעולם, ולדעתי, מה שהוא כבר שכח, אנחנו עוד לא יודעים. אז תמיד נשמח לשמוע ממנו על פרויד. והכנתי לכם הקדמה כדי שנוכל להיכנס לנושא. ובכן, אני אדבר בקצרה על הנובלה סיפור חלום מאת ארתור שניצלר. הנובלה התפרסמה בגרמניה תחילה בהמשכים בשנת 1925 במגזין הנשים הברלינאי דידאמה, וראתה אור כספר בשנת 1926 בהוצאת פישר בברלין. מדובר בסיפור מסעו של פרידולין, רופא צעיר אל תוך נבחי נפשו. יצירה זו הינה דוגמה אחת מני רבות לחיבור שבין פסיכואנליזה לספרות. לדברי פרויד, לכל מקום שאליו האנליטיקאי מגיע, הוא מגלה שהיה שם סופר לפניו. דהיינו, הטכניקה של הכתיבה הספרותית השפיע מבלי דעת על התפתחות הטכניקה הפסיכואנליטית. יחסי הגומלין בין פסיכואנליזה לספרות. אני רק נוגעת במעט, ואנחנו נשמע בנושא הזה מדוקטור גרנק. לא תיתכן תובנה פסיכואנליטית העומדת בפני עצמה, שאיננה כוללת השקפות עולם חיצוניות לה. מטען תרבותי, והקשר חברתי, היסטורי ופוליטי. הפסיכואנליזה תלויה בחיים המתנהלים סביבה, שבהם שולטים לפחות באופן חלקי תהליכים לא מודעים ומנגנונים נפשיים המתוארים על ידי הפסיכואנליזה. הקשרים בין הפסיכואנליזה לעולם מתקיימים תדיר בשתי רמות הקשורות בקשרי גומלין ביניהן. ראשית, העולם על תוצריו החברתיים, הספרותיים והאומנותיים מגלם ברמות עומק נסתרות רעיונות פסיכואנליטיים, כך שהוא מהווה הוכחה להם ומפתח אותם. רמות העומק הנסתרות שנחשפות משנות את תוצרי העולם, כך שהפסיכואנליזה מסוגלת לחשוף את הדינמיקה של תוצרי החברה, ובעשותה כך היא יכולה לתרום לדיסציפלינות החיצוניות לה, אך במקביל גם להתערם מהן. ובכן, ארתור שניצלר היה מחזאי, סופר ורופא אוסטרי, שנחשב לאחד הסופרים הפוריים של הקיסרות האבסבורגית בסוף ימיה. שניצלר היה רופא אף אוזן וגרון בהכשרתו. הוא היה חלק בלתי נפרד ממה שסטפן צווייג כינה העולם של אתמול, וינה העליזה והדקדנטית של סוף המאה. ארתור שניצלר נולד ב-1862 בווינה, כבנם הבכור של יוהן שניצלר, רופא אף אוזן גרון, מפורסם ממוצא הונגרי, ושל אשתו לואיז לבית מרק ברייטר. אביו של ארתור שניצלר היה דוגמה ליהודים שזכו לאמנציפציה, עזבו את הפרובינציה ובאו להשתקע בווינה, ושם זכו להצלחה מרובה. הוא היה אחד מרופאיה המכובדים ביותר של וינה, והוא השתתף בהקמת הפוליקליניקה בעיר. ובכן, ילדותו של ארתור שניצלר הייתה מפנקת ונוחה. בין השנים 1871 ל-1879 הוא למד בגימנסיה האקדמית האקסקלוסיבית בווינה, אותה סיים בהצטיינות. כמו כן ניגן בפסנתר והיה מוקף בפציינטיות, זמרות ושחקניות שהיו בעצם פציינטיות של אביו.
ב-1879 החל ללמוד רפואה באוניברסיטת וינה, וסיים ב-1885. עליי גם לציין שהוא היה אחד הקצינים, או הקצין היהודי הראשון בצבא האבסבורגי. מ-1885 עד 1888 עבד כמתמחה בבית החולים הכללי בווינה, האוניברסיטאי, כמתמחה ברפואה הפנימית, וכן עבד במחלקה הפסיכיאטרית ובמחלקה הדרמטולוגית. ב-1886 שימש אף כאסיסטנט לפסיכיאטר הנודע מיינרט, שזיגמונד פרויד התמחה אצלו. בהמשך עבד עד 1893 כמתמחה לרפואת אף אוזן גרון, עם אביו בפוליקליניקה שאביו ייסד. ובין השנים 86 עד 1893 פרסם שניצלר מאמרים רפואיים ומחקרים בכתב עת רפואי שאביו ייסד ושנקרא אינטרנציונלן קלינישן רונשאו. בין השאר פרסם מאמר על אפוניה פונקציונלית ועל הטיפול בה באמצעות היפנוזה וסוגסטיה. נשמע על זה אולי גם מדוקטור גרניק. שניצר הכיר את התיאוריות של הפסיכולוגיה והפסיכיאטריה המודרנית ממאמריהם של פרויד, רייק ואחרים שהתפרסמו בכתב העת שפרסם אביו. הוא אף כתב עבודות מחקר לטיפול בנוירוזות באמצעות היפנוזה, ותוך כדי כך עסק גם בכתיבה ספרותית. וזה חשוב, היחס הגומלין בין פסיכואנליזה לספרות, לתרבות, לאמנות ולהיסטוריה. שניצר כתב מחזות ופרוזה, בעיקר סיפורים שבהם הדגיש בעיקר את התהליכים הפסיכולוגיים המתחוללים בנפשם של גיבוריו. העלילה ביצירותיו מתרחשות לרוב בסביבה הקונקרטית של וינה של סוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20. רבים מסיפוריו ומחזותיו מתבססים על האווירה הווינאית הייחודית. גיבוריהם הראשיים הם דמויות טיפוסיות לחברה הווינאית של אז, קצינים, רופאים. גיבוריו היו אומנים ועיתונאים, שחקנים וגנדרנים נהנתנים, וכן נערות הפרברים הקלות, קלות הדעת, כגון יצעניות. יצאנית הייתה לאחד מסימני העיקר של הסיפורת של שניצלר, ושימשה בידי מתנגדיו, בראש וראשונה קארל קראוס, כנשק, בעזרתו ביקשו להציג את שניצלר כפשטני ושטחי. אבל לא, כתיבתו מעידה על הבנה מעמיקה בנבחי הלא מודע והמודע, תוך שהוא משתמש במונחים אלה בכתיבתו כבר ב-1895, בזרם התודעה ובדיאלוג הפנימי, אותו החדיר לספרות הגרמנית, ובאמצעותו התעמק בנפשיו של גיבוריו, בקונפליקטים הפנימיים של הדמויות, בצורה כאוטית ואסוציאציבית. אמצעי ספרותי זה משמש אצל שניצלר כפונקציה שהחלום שימש את פרויד כאמצעי לקליטת המחשבות הלא מודעות של הגיבור. הנפש היא ממלכה עצומה, אומרת דמות מיצירותיו המאוחרות של שניצלר. כל כך הרבה סתירות מצויות בתוכנו. אנחנו מנסים בכל יכולתנו להשליט סדר בתוכנו, אבל המצב הטבעי שלנו הוא הכאוס. זאת אומרת, מתחילת המאה ה-19 עד היום בעצם לא השתנה הרבה בתוך הנפש. הכאוס התמידי שאנחנו מנסים לעתים לעשות בו סדר. הזיקה בין ארתור שניצלר וזיגמונד פרויד. ארתור שניצלר וזיגמונד פרויד, שהיו תושבי אותה עיר, וינה, בני אותו זמן ובני אותה קהילה, ומעניין לציין ששניהם אף התמחו בשעתו אצל הפסיכיאטור הנודע מיינרט, ולא נפגשו מעולם. שניצלר חי בסוף המאה ה-19, שרכשה מחזאים וסופרים, משוררים, מוזיקאים וציירים יהודים, בר הופמן, הוגו פון הופמנסטל, סטפן צווייג, גוסטב מאלר, ברונו ולר, פרנץ ורפל ורבים אחרים. שניצלר היה הסופר הקרוב ביותר אל דרך מחשבו של פרויד, ובמחשבו של פרויד לשניצלר במלאת לו 60 שנה מתוודה פרויד. אני סבור
שנמנעתי מפגישה איתך מתוך מין רתיעה מפגישה עם כפיל שלי. כל אימת שאני מעמיק לשקוע ביצירותיך היפות, תמיד נדמה לי שאני מוצא מתחת לפני השטח את אותם העניינים והמסכמות שאני יודע שהם שלי. השפעה של פרויד על שניצלר. התעסקותך האמיתית בתת מודע ושל הדחפים היצריים באדם, בדיקתך הקפדנית את המוסכמות התרבותיות של חברתנו, טיפולך המחשבתי בקוטביות של אהבה ומוות, כל אלה עוררו בי הרגשה מסתורית של קרבה. ובמכתב אחר אליו, לשניצר כתב פרויד, התרשמתי שאתה, באמצעות אינטואיציה, או ליתר דיוק, הודות להתבוננות העצמית החדש שלך, יודע את כל מה שאני עמדתי לחשוף אצל אנשים אחרים. ואכן אני מאמין שבטבעך אתה חוקר מעמקים פסיכולוגי שאין כדוגמתו, אמיץ ונטול פניות. ב-1900 פרסם פרויד את ספרו פשר החלומות, שבו הוא מחמת ומחתלג את הפעילויות המורכבות של התת הכרה. ביצירה זו הודגשה התזה שתכליתו של החלום למלא את המשאלה המינית הלא מודעת. בהרצאות מבוא שנתן פרויד בשנים 1916-1917, הבחין בין שתי רשויות נפרדות הנהנות כל אחת בדרכה. הוא הצביע על כך שיחסו של החולם למילוי משאלותיו הוא יחס שניוני. הוא התקרב אל המודל הסטרוקטורלי של שנת 1923, שלפיו הלא מודע איננו כולל בתוכו אך ורק חלקים ילדיים שהודחקו מתודעתנו, מתודעתו של החולם, כי אם גם חלקים נכבדים מן האני שלו, אשר הינם בעלי שאיפות אחרות. עכשיו, תמצות של כמה מונחים או כמה נקודות שנגעו לליבי ולדעתי חשוב לגרות אתכם, כי הרי אני ממליצה מאוד לקרוא את הספר, אני לא יודעת אם יהיה לכם זמן לקרוא, אבל אולי כשתתבגרו ותהיו כבר גדולים ותתמחו, יהיה לכם פה פינת, תקדישו מעט לקריאה הזו, לאירורים, ואז תזכרו גם בקורס הזה. סיפור חלום אינו סיפור על זוגיות, מתרחש כולו במהלך יממה וחצי, ומתאר בפרק הזמן המצומצם הזה את שגרת חייהם של בני זוג בווינה. חייהם מתוארים כהרמונים, אך מתחת לפני השטח רוחשים חיים רגשיים אחרים. הקורא מתוודה אל בני הזוג האלה בשעה שיחסיהם מגיעים למשבר כתוצאה של תחושת החמצה, של מאיסה בחיי השגרה הבלתי מספקת, והוא מבטא מחשבות אירוטיות על זרים ובניסיון בריחה של כל אחד מבני הזוג. גם זה נמצא בימינו. זוגיות לדעתי זה הנושא הקשה ביותר שבן אדם צריך להתמודד איתו בחיי הרגש והאמביוולנטיות ובבריחות ובמחשבות. ובכל מיני התנהגויות, זה מאוד מאוד קשה, ופרויד מתעמק פה בסיפור חלום בזוגיות. בריחת הגבר באה לכלל ביטוי בחיים עצמם, בעזה לעשות מעשים קיצוניים ולא שגרתיים, שגם בהם איננו בטוחים בגבול של מציאות וחלום. בעוד שבריחת האישה נעשית בחלום על הרפתקת אהבה פנטסטית עם זר. ומי לא מפנטז? הלילה בווינה של ראשית המאה ה-20, פרידולין, הגיבור, הינו רופא, ואלברטינה, הורים לילדה קטנה ומעורים בחברה הבורגנית המנוונת והמשעממת, המחפשת לעצמה ריגוש וחושפת את צביעותה של החברה באמצעות חקירת התשוקות והפנטזיות המודחקות של חיי נישואים מאושרים לכאורה. באמצעות סיפור בתוך סיפור נחשף הקורא לגיבורו, הרופא פרידולין, שהסופר עוקב אחריו בעולם שבו הגבול בין חלום למציאות מטושטש. הגיבור מתגורר ברובע יוספשטאט בווינה ליד בית החולים הכללי שבו שימש כרופא. זה מזכיר קצת את הביוגרפיה של שניצלר עצמו, כי כבר דיברנו על תומאס מן שאמר שהנושאים לכתיבה
הרבה מאוד מהם הם נושאים אמיתיים מעולמו של הסופר. ובכן, בוקר הוא עבד בבית החולים, ואחר כך נהג לבצע ביקורי חולים בבתיהם של פציינטים פרטיים, בדומה לרופא של ימינו. בשעות אחר הצהריים קיבל חולים בביתו, בשעות הערב חיכו לו ביקורי חולים נוספים. הוא מקווה שלא יזעיקו אותו באמצע הלילה, כפי שקורה מדי פעם. במהלך השעתיים הקרובות, אני מצטטת, קיבל דוקטור פרידולין במרפאתו 6 מטופלים קבועים ו2 חדשים, כדי להמחיש לכם כמה החיים דומים להיום. הוא כתב הערות, רשם מרשמים, ושמח שגם לאחר 2 לילות כמעט נטולי שינה, הוא מרגיש רעננות וצלילות מופלאה כל כך. הוא לא התמנה למנהל מחלקה, מכיוון שחסרה לו עבודת מחקר. הוא החליט שעליו להמשיך ולפתח נושאים רפואיים שכבר החל לחקור, ויחד עם זאת ידאג שישאר לו די זמן לרפואה פרטית. בהמשך הרהר שהוא ויתר על המחקר, כדי שלא ייאלץ לחיות חיי דלות. זאת אומרת, הרווח ברפואה מעולם לא היה המטרה שאליו רופא שאף להגיע אליו. אז הוא צריך לעבוד גם בבית חולים, גם בקליניקה הפרטית, גם לכתוב מאמרים, גם להתמחות, גם להתקדם באקדמיה. חיים מאוד לא פשוטים שסטודנטים לרפואה בחרו בהם, או בוחרים עד היום. הנובלה נפתחת בסצנה ביתית שבה ילדה קטנה קוראת בקול רם סיפור אגדה ונרדמת על שולחן האוכל בביתה. היא מובלת לחדרה על ידי האומנת. ההורים פותחים בפטפוט כליל על הרפתקותיהם בנשף מסכות שבו בילול בליל אמש, המתגלגל למסע מהפנט המערב זיכרונות, חלומות, פנטזיות וקטעי מציאות או דמויי מציאות. תוך חשיפה של אפיזודות מחיי הנישואים ומעולמן הפנימי, הכולל מאבקים נפשיים של תשוקה, בושה, חיזור, נסיגה, חרדות ואכזריות, מאבקי אגו ותאוות שליטה. בני הזוג מתוודים זה בפני זו על תשוקות שהיו לכל אחד מהם בעת החופשה בדנמרק, האישה על תשוקה לגבר זר שאותו ראתה באופן מקרי, והגבר על תשוקתו לצעירה שבחין בה מהלכת על החוף. ההתערטלות הנפשית נראית כפרקטיקה מקרבת, דוחה ומאיימת עד מוות בו זמנית. בסיפור חלום הווידוי שנתפס בהתחלה כביטוי לאינטימיות בין בני זוג, כדרך לאשרר אותה וכסכר בפני הלא נודע, מתגלה כקטליזטור לאסון. והדבר נכון לא רק לגבי בני הזוג. כל האצה דרמטית של הנובלה נובעת מתוך אקט של וידוי, של חשיפת איזושהי אמת רגשית, קטנה או גדולה, המרידה את אשליית המבנה היציב של העולם, וכל אקט כזה הוא טראומטי. וקשה להתעלם מהקשר בין המילה טראומה לטראום בגרמנית, כן? ולטראום, שזה חלום. בגרמנית. חבר מתקופת לימודי הרפואה של הגיבור העונה לשם נחטינגל, שהוא אדם מאוד רבגוני, מתואר בספר כנגן מחונן, הוא לא סיים את לימודי הרפואה, אבל יש בו קריזמה בלתי רגילה, מגניב את הרופא שלנו, פרידולין, למסיבת חשק סודית שעיקרה ריקודים עם נשים עירומות. ובכן, אני ממש לא יודעת אם כשאני קוראת את, אני לא הבנתי אם זה באמת קרה לרופא, או אם זה חלום, או אם זאת הזיה. זה מאוד מעניין וקשה להבין מתוך הטקסט, וכדאי לכם לקרוא אותו. ובכן, גם יש לציין שארתור שניצר עסק בעירום ובמין, בתקופה שזה לא היה מקובל לעשות כך, ולעיתים הוא גם שילם על זה את המחיר. וגם בהשפעת הרבה זמרות, שחקניות ולעיתים גם יצעניות שהיה לו קשר עימן. ובכן, פרידולין מתבונן באורגיה המתרחשת, אבל הוא איננו אקטיבי, ובדרך מקרה, כאשר איננו יודע את הסיסמה המבוקשת כדי להיכנס לעולם של האורגיה, הוא מסרב גם להסיר את המסכה ונחשף כזר מוחלט, כשכן נשף המסכות הזה
מתואר כנשף סגור לקהל מאוד חשאי, ולא כל אחד יכול היה להיכנס לשם. הם החליטו שמגיע לו עונש מוות והגליה, בזכות אישה, והוא ניצל ממנה, מהעונש הזה, בזכות אישה מסתורית שהקריבה את חייה למענו. כשהוא חוזר לביתו, למיטתם שלו ושל אשתו לפנות בוקר, הוא שומע את רעייתו אלברטינה צוחקת מתוך חלום, שבו בגדה בו עם הגבר הדני, וגם נוכחת בטקס שבו נענש פרידולין על חטאיו ולבסוף נצלב. פה תראו את האינסטינקט הנשי, את ההזיה, את החלום, או ספק חלום, או ספק שהיא ידעה משהו, והיא מענישה אותו בחלום בכך שהצלבו אותו, את בעלה. היא מניחה לו להצלב וצוחקת מכך אותו צחוק שממנו התעוררה. חלומה של אלברטינה רווי משאלות מיניות שלא מוצאו וגורם לה לתחושת שחרור. בעוד אלברטינה מתייחסת לחשיפת שוקותיו ובגידותיו למחצה של בעלה בסלחנות ושלוות נפש, כאשר הוא איננו חש השם, פרידולין אינו מוכן לסלוח לאלברטינה על כך שהניחה לו להצלב בחלומה, והוא מייחס חשיבות יתרה ללא מודע מאשר למודע. הוא אומר, הנה יושבת מולו זו שאתמול בלילה פשוט הניחה לו להצלב ופניה פני מלאך. הוא מחליט לנקום בה ולבגוד בה עם כל הדמויות הליליות שפגש לילה קודם. רגשי הנקמות שלו כה גדולים עד שהם מגיעים לשנאה. הוא אומר, חרב ביני ובינך. וגם, אנחנו שוכבים כאן זה לצד זה כמו אויבים בנפש. פרט לרגע אחד שבו הוא חש אהבה כלפי אלברטינה להפתעתו, הרגע שבו היא מגישה לו ארוחת צהריים ומשוחחת עמו בין ביקור רופאים אחד לשני, אז היא מצטיירת בעיניו לפתע כדמות אמהית ואוהבת. וכך, לאחר ליל הפתקאות מסוכן שהגיבור נסחף לתוכו מתוך נקמנות, סקרנות ותשוקה מודחקת, הסתר כביכול שב אל כנו, אך הסטייה, הייאוש והכאוס בנפש האדם ממשיכים לבצבץ מתחת לפני השטח. ופרידולין מערער בהרפתקותיו הליליות, ואנחנו שוב לא מבינים אם זה הזיה, אם זה חלום, אם באמת הוא ירהר. אולי הוא כבר חולה, הוא חושב, האם אינו קודח מחום בגלל איזו הרפתקה שתצטרכו לגלות אותה כשתקראו? האם הוא שוכב במיטתו והאם מה שעבר עליו כביכול איננו אלא הזיה? מה שקרה בליל אמש, כאילו כל הדברים שחווה היו חלום, מציאות ודמיון מתערבבים גם בחלומה של רעייתו. פרידולין שב ומרער לכל אורך העלילה בחלום ובהזיה. הוא אומר, ייתכן באנשים חווים את הדברים בגרסתם המוחלשת, אם הם שווים מתוך חלום. אנשים נזכרים במה שקרה, אבל ישנם גם חלומות שנשכחים לגמרי, שמהם לא נותרה אלא הרגשה מלאה חידות, בלבול מסתורי. או שנזכרים בכל אחר כך, הרבה יותר מאוחר, ולא ניתן לדעת אם אכן חווית משהו, או שרק חלמת. כשבני הזוג נמלטים במהלך הלילה לשכחה מתבטאת בשינה או נמנום, פרידולין חש שהוא חייב בדחיפות לברוח ולו לרגעים ספורים לשינה או לשכחה. וכשנוכח פרידולין שכשל במסע הנקמנות שלו, הוא מתוודא בפני אלברטינה תשובתה סלחנית. נהיה אסירי תודה לגורל על שיצאנו בשלום מכל ההרפתקאות האלה. המציאותיות והחלומות כאחד. ושום חלום משלים פרידולין אינו כולו חלום. אוקיי, אני מקווה שהקטע הזה ידרבן אתכם קצת להתעניין, קצת להרהר, ואולי אף לקרוא את היצירה, אני מקווה מאוד. ועכשיו נעבור לפרופסור שלמה שוהם שידבר על פרויד. תודה רבה, לימור, אני תמיד מתפעל מהידע של היכולת ארגון החומרים, השליטה
בקהל והשליטה בנו, ואני תמיד מודה על ההזמנה הזאת לקהל הנפלא, וכל שנה מתאסף כאן ומנסה לתת דעת ולקלוט דעת. ברוכים הבאים. אני גם שמח על מרסל גלאט. הוא הזכיר לי את שנותיי הפרזיות שישבתי כחסיד שוטה בלידי מגו ושומע את סארטר. סארטר. אם תקראי לו סארטר, הוא התהפך 20 פעם בקבר שלו. זה רק סארטר. סארטר. אני התפעלתי מהאיש, אבל נפשי נקעה מהסטליניזם שלו. בעיקר זה שהוא נידע את גיבור התרבות הגדול שלי על ברקמי, אבל זה סיפור אחר. אנחנו התכנסנו לדבר על פרויד, לדבר על יונג, פסיכואנליזה, וכאן אני שואל אתכם ואותי, איפה פרויד הרצה? איפה הוא נסע את דבריו? לכן הסיפור הוא סיפור מרתק לכשעצמו. האוניברסיטה של וינה האנטישמית מעולם לא חשבה לתת קתדר לפרויד. אין דבר כזה. לואיגר, ראש העירייה האנטישמי של וינה, אמר ככה, אין אנטיסמית איסט אין מן, הוא התחס במיודי מרווי מוסון. אנטישמי זה מישהו ששונא יהודים יותר מהצורך ההכרחי, אתם מבינים? ווגנר יורג, שעוד מעט נדבר עליו, היה יושב ראש של הכנס הפסיכיאטרי ואמר, פסיכואנליזה ist ungefähr für nicht die Akademie über die Polizei. Die Psychoanalyse ist nicht die Akademie, sondern die Stärke. Das ist die Avira. Die Avira ist heute nicht nass. Wohin? Wohin? הווגנר יורג הזה קיבל פרס נובל מפני שהוא היה מדביק את הקליאנטים שלו בסיפיליס, הוא היה מדביק אותם במלאריה. הם היו מקבלים, בבקשה? וגנר יורג ב-1902 או משהו, והוא קיבל את פרס הנובל, שברגע שאתה מקבל 42 מעלות חום, החיידקים של הסיפיליס, הספירוקטות, כמו שמתעלפות או מתות, ואז עיריית וילה הייתה מאוד אסירת תודה לווגנר יורג, ובנתה אינסטיטוט פיר סיפילולוגי, מכון ללימוד הסיפיליס, ופרויד, יהודי מלוכלך, מדבר על מיניות אינפנטילית, מלוכלך מלוכלך, לאן הוא הולך ללמד? הוא הולך ללמד במכון לסיפילוגיה, אבל הוא לא נהיה פרופסור מעולם. פרויד לא קיבל פרופסורה, הוא נהיה רק
פריבט-דוצנט. הוא היה מרצה חופשי, ומי שבא לשמוע את פרויד, נורן, האולם מלא, היה מלא, אבל הוא לא בא לשמוע פרופסור. הוא בא לשמוע מישהו שיש לו רק מקום אפשרות של דיון. ועכשיו מתחיל הסיפור. למכון הזה לסיפילוגיה באה אישה מדהימה בשם לו אנדריה סלומה. היא הייתה ביתו של גנרל רוסי שבא להתרפא מהסיפיליס שלה, ואז היא נפגשה בפרויד שירצה שמה, וזה היה אהבה מבבת ראשון. ורבותיי, העובדה שפרויד מת מסרטן הלסת ולא מסיפיליס, רבותיי, הוא מפני שהחל מגיל 40 לא עלינו היה אימפוטנט. זהו סיפור, סיפור. אתה לא מאמין, אני אומר לך, כל מה שאני אומר, אמרו פעם שזה נכון, אני לא יודע אם זה נכון גם היום, אבל מה זה חשוב, תאמין. יהיה לי הרגשה טובה שהאמנת לי. אבל האמת היא באמת ככה, מה לעשות? ובכן, מה קורה? קורה שיש לנו תהליך מאוד מאוד מעניין, שבקבוצה הזאת שפרויד הקים, הוא הקים קבוצה על טהרת היהודים, חוץ מאחד, יונג. יונג? יונג, השגץ היחיד בתוך החבורה שלא היה יהודי. והוא הלך עם זה יותר. פרויד מינה את יונג ליורשו. ולא לא יגידו כולם, הנה, פסיכואנליזה זה סיפור יהודי. אבל זה לא עזר לו. יונג העריץ את הנאצים, רבותיי. הוא כתב מכתבים לגרינג, בן דודו של המרשל, על העוצמה של הנציונל סוציאליזם, שהוא למעשה הראה לעולם איך עוצמה של עם הולך ומתפתח. יונג. יותר מזה, ברגע שהזמינו אותי להרצות במכון יונג בקוסמאכט, ואני הרציתי שם, ואני זוכר שהנשיא של מכון יונג בקוסמאכט, ברגע שהוא הציג את המרצים ואת אלה שבאים לשמוע, היה מתחיל, אני מציג את צייקה יונג, וראיתם את הרעד של יד ימינו שרצתה לעשות ברכה של מועל יד. זה היה ניכר לגמרי. על כל פנים, זה הכתם הענק שנמצא על יונג. ואיך מתפטרים מהסטיגמה הנוראית הזאת, מה זה? והוא עשה שמיניות באוויר כדי לצאת מזה. הוא בא ואמר, רבותיי, אני מתעניין במגיד מזריץ', אני מתעניין בחצר שלו, אני מתעניין במה שהוא כתב. הוא רק שכח להגיד שהתרגום האירופי היחיד של מגיד דבריו ליעקב, של המגיד מזריץ', נעשה לשפה אירופית נגישה זמן מאוחר ביותר, והיה קשה לו לצאת מתוך המחלוקת הזאת.
סיפור אחר, גם הוא מאוד מאוד מעניין וחשוב לנו, ליהודים. אחד מגדולי היונגיאנים זה אריק נוימן. הוא כתב ספרים יונגיאנים מדהימים. הוא בא, לאחר מלחמה, הוא בא לקסנאכט, למורו ורבו, הוא כמובן לא אמר ביידיש, אבל הכבינדו, באתי אליך, מורי ורבי. אומר לו המורה והרב, מיין ליבר אריש, דו ביסט אין יהודה, Und die Juden müssen fahren an Palästina. Jedidi hatov, Erik Neumann, da Judi, wiki Judi, alchamala sotetzli, wiki zu, da upli meinein. Welech le Palästina. Schabtiru, sepurishi shili. אני גדלתי בפתח תקווה, ואני הייתי עד לכמה דברים של אברהם שפירא שאומר, לא אכנס לזה, זה לא שייך לעניין. מה שכן שייך לעניין הוא, שאריק נוימן בא לפלסטינה, לתל אביב, ואני הייתי הולך ברגל, מייחוד רגב לגנס הרצלי, הגנסיה שלי, ועברתי דרך מעונו של אריק נוימן. הכרתי את הילדים שלו. הוא הגיע בתל אביב, הוא הגיע עד פת לחם. ולולי האגודה הפסיכואנליטית הפלסטינאית, הוא ממש... מצבו היה גרוע מאוד, ואשתו שלאחר מכן מתה בתאונת דרכים, אמרה לו, אריש, אתה לא רואה שהילדים שלך רעבים ללחם, אתה רופא, מדיצינה, תן לקליאנטים שלך חוקן ואספרין ותביא לחם הביתה. הוא אמר, נאין. יש כאן איש אנדס, אני לא יכול להיות אחרת, והוא ציטט את דבריו של לותר. הוא לא יכול אחרת. לותר ידע עברית, יונג לא ידע אף מילה, אבל הוא התפעל בדברים האלה. ובכן, מה אומר לנו פרויד? פרויד בא ואומר לנו שאנחנו צריכים לראות את תת ההכרה. אנחנו צריכים לראות לא את משה אלא את תורת משה. אנחנו צריכים לראות מה הוא הביא לעולם. ואומנם הוא באמת ניסה בכל כוחו להביא לעולם את היצירות המדהימות של תת הכרה, של פשר החלומות עם כל מה שקורה בכך. הוא גם עשה את חייו בווינה, ווינה הכבושה. והקונטסה נפוליאון היא פדתה את פרויד ב5 מיליון לואי דור, זה הון עתק, והביא אותו לאנגליה, ובאנגליה לאחר 3 שנים הוא נפטר. ואז השאלה היא, כשאנחנו רואים
את העניין של מערכת היחסים בין פרויד. מערכת היחסים של הצגת הדברים שהוא רצה להביא לידיעת העולם, וזה היה קשה לו כקריאנט ים סוף, מפני שלא רצו בהתחלה לקבל את הדברים האלה. הדברים שפרויד רצה להבין הוא לא כל כך היו מקובלים באותה תקופה. אבל לאט לאט, לאחר שאנחנו שואלים, היו שלושה יהודים שהשפיעו יותר מכל אחד אחר על התרבות העולמית. הראשון בפרויד, השני בקרל מרקס, והשלישי איינשטיין. אבל לפי דעתי, העניין שפרויד מעלה הוא דבר עמוק וחשוב, ושהוא מתחדש משנה לשנה. יש ספורט בפסיכולוגיה להגיד מה פרויד זה פסי. ובכן, רבותיי, לא יעזור לכם. פרויד מעולם לא היה פסי, פרויד מעולם לא יהיה פסי, מפני שהוא מתחדש משנה לשנה. פרויד מראה לנו איך רוח האדם יכולה להיכנס בפשר החלומות. פרויד מראה לנו איך תת הכרה הוא הדבר החזק ביותר בהיסטוריה האנושית, בנשמה האנושית, ואיך ההתחדשות הזאת של פרויד היא דבר שעומד כל הזמן לעד ולנצח. אתה לא יכול לבטל את הרישום שלו, אתה לא יכול לבטל את הפרוידיאניות בהינף יד אחת. המחלוקת בין יונג לפרויד היא מחלוקת קשה ביותר, אבל צריך לזכור שיש עוצמה בדברים שנאמרו על ידי יונג, למרות שאנחנו לא מסכימים איתו. אנחנו יודעים על הדברים הנפלאים שהוא כתב, פסיכולוג זה טיפ, הטיפוסים הפסיכולוגיים זה דבר מדהים, זה ספר נפלא שחייב היה להיכתב על ידי מי? על ידי יונג. כשם שפשר החלומות וכשם שהעניין של משה ומונותאיזם היה חייב להיכתב על ידי פרויד. יש לי כאן גם כן איזה מסע ומתן לגבי דמות אחרת מאוד חשובה ביותר בהיסטוריה האנושית, מרטין היידגר. מרטין היידגר, רבותיי, היה הרקטור הנאצי של פרייבורג. אבל הוא כתב את אחד הספרים החשובים ביותר בהיסטוריה ובפילוסופיה. זיין ומצייט, זה ספר נסגר, וכתב אותו היידגר הנאצי. אבל אין מה לעשות. אנחנו חייבים להבחין בין האיש ופועלו. ואם יש לנו ספקות ובעיות לגבי יונג ולגבי היידגר,
אין לנו ספקות בכלל בעוצמת התרומה הנפלאה, המדהימה, הבלתי נדלת של פרויד, דרך אגב שמו כשמי, שלמה. הוא גם הקדיש את התנ"ך, האבא שלו הקדיש את התנ"ך שלו לבר מצווה, לשלמה יקירי, מחמל נפשי, בעברית. ואומנם האיש הזה, אנחנו חייבים לו את ראיית העולם הפנימית של האדם, הסובייקטיביות שהופכת להיות לא אובייקטיביות, את העניין של רדיפה אחרי המיתוס כמשהו חכם, כמשהו אמיתי, פשר החלומות. כל הדברים האלה הם פרי יצירתו של פרויד. והפרי היצירה הזאת ילך ויתחדש מדי שנה בשנה, ואין לי כל ספק שיהיה לעד ולנצח. תודה רבה. דוקטור מישל גרנק, פסיכואנליטיקאי. שלום, כאשר דוקטור שריר ביקשה ממני לדבר על פסיכואנליזה בפורום הזה, אני הזדהיתי עם הלל, כשצריך להסביר את התורה על רגל אחת, ואני עדיין לא יודע מה יש בעיה. אז אני חוזר שנית. כאשר דוקטור שריר ביקשה ממני לדבר על פסיכואנליזה בתוך חצי שעה או משהו כזה, אני הרגשתי שאני כמו הלל שצריך להסביר את התורה על רגל אחת. ולא היה פתרון פשוט, הוא אמר, מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. לצערי אין לי משפט כזה מחץ שיכול להסביר את כל הפסיכואנליזה תוך דקה. ובכל זאת תוספת למה שאמרת, כי סטנלי קובריק עשה סרט על חלום, על סיפור חלום עם תום קרוז וניקול קידמן, זה Eyes Wide Shut. אז כל הסיפור הזה מתרחש בניו יורק וגם שווה לראות. אז פסיכואנליזה, אני עדיין לא יודע בדיוק איך אני אצמצם מזה, אבל אולי אני אתחיל מההגדרה שפרויד עצמו נתן. הוא אומר שזה תהליך או דרך כדי לחקור את הנפש של האדם. דבר שני, זה שיטה טיפולית שבעצם אמורה לטפל בהפרעות נורוטיות, אבל אולי כמו שפרופסור שוהם אמר, הפסיכואנליזה מתחדשת והיום היא לא רק מטפלת בהפרעות נורוטיות. ודבר שלישי, זה גוף של ידע שהשיטה הזו מאפשר להגיע אליו, ושוב, זה ידע שגודל כל שנה וכל הזמן, והקורפוס של הפסיכואנליזה היום כתורה הוא קורפוס ענק עם כל מיני תת אסכולות שיכולות להריב ולפעמים בצורה די קשה ביניהן. אם יהיה לנו זמן אולי אני אכנס בזה. אבל קצת היסטוריה. בעצם פרויד היה בין היתר, הוא היה בפריס, לא רק פרופסור שוהם, פרויד לא היה עם סארטר, אבל הוא היה עם שרקו. שרקו היה נוירולוג מאוד מפורסם שטיפל בנשים היסטריות, והנשים האלה היו מופיעות עם שיתוק, ושרקו היה מאפנט אותם ותוך כדי היפנוזה נותן להם סוגסטיה, ולפעמים היה פשוט מבטל את הסימפטום, לפעמים היה אפילו משחק. הייתה אחת שמגיעה עיוורת
עיוורון היסטרי, השנייה הגיעה עם שיתוק של היד, מאפנת את שתיהן ומעביר את העיוורון למשותקת ואת השיתוק לעיוורת. אז זה היה מאוד יפה, מאוד, אולי לא כל כך מכבד את האנשים האלה, אבל משהו מאוד חשוב, אפשר ללמוד מזה, זה שהשיתוק ההיסטרי לא עונה, הרופאים מכן אמורים לדעת את זה, השיתוק ההיסטרי לא עונה לחלוקה אנטומית, כי באנטומיה אמה זה לא משהו, יש שלושה עצבים שמעצבים את האמה, ואם יש שיתוק זה יהיה של עצב אחד או השני או משהו כזה. ואז פרויד מאוד מאוד התחשם מהדבר הזה, אחר כך כאשר הוא חזר לווינה, עבד עם רופא בשם יוזף ברויר, שטיפל במטופלת מאוד מפורסמת, כי הוא תיאר את המקרה שלה, אנה או, השם האמיתי שלה, ברטה פפנאיים, והיו לה כל מיני סימפטומים מוזרים, עוד פעם סימפטומים היסטריים, סימפטומים קונברסיביים. ברויר היה מאפנט אותה, ובהיפנוזה המטופלת הייתה זוכרת מה שהיא לא זכה כאשר היא לא הייתה מאופנטת, היא זכה מתי ואיך נוצר הסימפטום. ובסוגסטיה הוא היה מבטל את הסימפטום. אז זה היה מסע מאוד ארוך, זה לקח להם יותר משנה כדי לעבור מסימפטום לסימפטום, והאישה הזו הייתה מייצרת סימפטומים ככל שהיא מבטלת את האחרים. סיפור שלקח הרבה הרבה זמן, ושבעצם התוצאה מאוד יפה, היא פחות יפה ממה שמתואר, כי אחר כך היו לה עדיין בעיות, אבל זה כבר לא חורג ממה שאני רוצה להעביר אליכם. אז בעצם למה אני מביא את זה? כי מה שמאוד ברור זה שיש לא מודע, שיש, שהסובייקט הוא לא, כאשר אני אומר אני, יש חלק מלא של עצמי שאני לא במגע איתו. לא מודע זה לא המצאה של פרויד, היו כל מיני אנשים שמשחרי היום, מכל הזמנים השתמשו בהיפנוזה, אם זה, כלומר שידעו שיש לא מודע, זה השמנים, זה המגרשי שדים, זה המטיפים למיניהם, ובפילוסופיה הגרמנית מהמאה ה-19 גם הייתה המשגה של הלא מודע. אבל פרויד אולי הראשון שהתחיל לחקור את הלא מודע ולראות מה זה אומר שבעצם הסובייקט הוא מפוצל. כאשר הרבה אנשים היום בהשפעה של שיטות כאלה ואחרות אומרים החוויה שלי היא, יפה מאוד, החוויה שלי היא, אבל מתחת לחוויה יש משהו לא מודע שהוא הרבה פחות נגיש. ופרויד בעצם ניסה לחקור מה זה הדבר הזה הלא מודע. ודרך אגב, אם אנחנו עוסקים עם קורס פה של ספרות ורפואה, חשוב להגיד שהפסיכואנליזה נכנסה לצרפת בעיקר דרך הסופרים ואנשי הקהילה של הסופרים, של המשוררים, ורק אחר כך היא הגיעה לרפואה. אבל זה בסוגריים. אז בעצם מה שפרויד גילה זה שלסימפטום יש משמעות. לפני פרויד חשבו שיש הסבר פסיכופתולוגי לאנשים נורמליים והסבר אחר לאנשים עם הפרעה פסיכיאטרית. מה שפרויד הראה שיש משמעות לסימפטום, ושאם מבינים את המשמעות של הסימפטום אולי יש סיכוי לרפא את הסימפטום. יש לו ספר מאוד מפורסם שהוא כתב ב-1902, פסיכופתולוגיה של חיי יום יום, שבו הוא מדבר על כל מה שנקרא מעשה כשל, מה שהיום אולי בעברית אומרים טעות פרוידיאנית, כן? במה מדובר? מדובר למשל במישהו מרצה שאומר אני פותח את הסשן, ושנגיד אני סוגר את הסשן,
אז עשה טעות, טעות בעל בעלת משמעות מאוד ברורה, הוא אמור להתחיל את ההרצאה, אבל הוא רוצה ללכת הביתה, ובלי לשים לב הוא יגיד, אני סוגר את, את הפגישה. כלומר, למעשה כשל, זה מעשה בעצם לא כשל, זה מעשה מאוד מוצלח, שמסגיר מה שבאופן לא מודע, הבן אדם באמת רוצה. כשהייתי סטאג'ר בזמן מלחמת היום כיפור, הייתי במיון בבית חולים קפלן, והגיע חייל, מפקד טנק, עם שיתוק של הרגל, ועוד פעם, שיתוק של הרגל, לא שיתוק אנטומי, אבל הרגל מתחת לברך הייתה משותקת. מה היה הסיפור? מי שטיפל בו זה מישהו שכבר לא קיים הרבה זמן, פרופסור עשהאל, והאיש הזה, המפקד טנק, בחור צעיר, היה עם הצוות שלו מחוץ לטנק, והיה חייל שלא רצה להיכנס לטנק, הוא בעט בו, הוא היה המפקד עדיין בחוץ, החייל נכנס לתוך הטנק, והטנק חטף פגז, וכל הצוות מת חוץ מהמפקד, שהגיע למיון עם השיתוק. ובעצם מה היה השיתוק? הוא ביטא את האשמה שלו, כאילו שהוא אמר, אם הרגל שלי הייתה משותקת, האיש הזה היה עוד חי. היה מאוד מאוד דרמטי ומאוד מאוד... המחיש לי שיש דבר כזה לא מודע, ושמחוץ למודעות קורים הרבה הרבה דברים שבעצם פרויד ניסה לחקור. עכשיו, מה שנורא נורא חשוב זה שעם פרויד ומהפסיכואנליזה, במקום, כמו שאמרתי קודם, שיש פסיכופתולוגיה לחולים ופסיכופתולוגיה לנורמלים, יש רצף. אותו מנגנון, אותו הסבר, יסביר גם את האקט הנורמלי והאקט הפתולוגי. טוב, באופן מעשי, אתם בטח יודעים איך הפסיכואנליזה מתנהלת, עושים מזה קריקטורות, יש ספה, המטופל שוכב על הספה, הפסיכואנטיקאי יושב מאחורי המטופל שלא רואה את המטפל. ובעצם למה הסידור המוזר הזה? הסידור המוזר הזה הוא קשור למה שאני הולך להגיד עכשיו, כי בעצם מה שהאנליטיקאי מבקש מהמטופל זה להגיד כל מה שבא לו להגיד. בלי לחשוב, בלי לסנזר, גם אם זה לא מנומס, גם אם רוצה להגיד דברים בנאליים. מטופל, בדרך כלל המטופל רוצה לבוא ולהביא בעיה, מה שבגללו הוא בא לטיפול. פרויד אומר, לא, תבוא, תגיד מה שבא לך. ואז הוא מבקש ממנו בעצם מה שנקרא אסוציאציות חופשיות. חופשיות או לא חופשיות זה כבר סיפור, כי בעצם מכיוון שפרויד מאמין שיש חוקיות בלא מודע, כל האסוציאציות האלה הן לא כל כך חופשיות, אבל לא חשוב, זה נקרא ככה, כי מבקשים מהמטופל לדבר בלי סנזורה, בלי לבחור מה הוא הולך להגיד, בלי לברור מה שהוא הולך להגיד, אם הוא רוצה לשתוק שהוא ישתוק, אם הוא רוצה לקלל את המטפל שהוא יקלל, הוא יכול להגיד הכל, אבל הוא לא צריך לעשות שום דבר. כלומר, בלי אקט, הכל במילים. ובמקביל לכך שהמטופל שוכב ונותן אסוציאציות חופשיות, בעצם מה שמתבקש לאנליטיקאי זה להיות במצב של free floating attention, קשב צב. כלומר, הוא לא צריך להיות עסוק ב... לנסות לתרגם עכשיו מה שהוא אומר, להבין, אלא להפך, להיות בסוג של רפיון, ובעצם מה שפרויד מקווה שיקרה, זה שהלא מודע ידבר אל הלא מודע. אז זה אולי קצת מסביר למה הספה ולמה הקורסה. בעצם רוצים שהמטופל ששוכב יהיה במצב של הרפיה מסוימת, יהיו פחות
מתוח, יהיה פחות קשוב, לא יהיה קשוב בכלל להבעות פנים של המטפל, כשאם רוצים או לא רוצים, כשאנחנו פנים אל פנים, אני מסתכל עליי, עלייך, את מסתכלת עליי, ואת נותנת לי איזה פידבק על מה שאני מדבר כרגע, ולהפר. ואת זה מנסים לנתחל בפסיכואנליזה. אז המטופל רואה את התקרה, רואה את הקיר, ואולי יכול לדבר יותר חופשי, ובלי לקבל מהבעות פנים של המטפל, שאולי נורא מתעניין, אולי נורא משועמם, או אני לא יודע, נורא צוחק, בלי לקבל פידבק בעצם מהבעות פנים של המטפל, משהו שאמור לעודד את הזרם של האסוציאציות החופשיות. עכשיו, אחד מהדברים, כמו שהוזכר כבר, זה החשיבות של החלום. החלום, אתם יודעים ש... או אתם לא יודעים, שהחלום הוא, פרויד קרא לזה, הדרך המלכותית ללא מודע. בעצם מה שפרויד הראה, זה שכשהמבנה שמייצר את הסימפטום, זה אותו מבנה, אותו תהליך שמייצר את החלום. אז ננסה להבין איך חלום נבנה. מי שמכם זוכר את החלומות שלו, יכול לשים לב שבדרך כלל, אם לא תמיד, יש איזה פריט מהיום הקודם או מהימים הקודמים שמופיע בחלום. זה הטריגר, מה שפרויד קורא השארית היומית. כלומר, קרה משהו בנאלי, אבל הדבר הבנאלי הזה, הטריגר, השארית היומית, מתקשרת למשלה לא מודעת של של הבן אדם. משלה לא מודעת. למה לא מודעת? בדרך כלל כי אסורה. פה אנחנו נכנסים בעיקר בתחום של המיניות. זאת אומרת, יש תשוקה למשהו, אבל בצד שני יש משהו בתוך הנפש שאומר הדבר הזה אסור. ואז המשלה נשארת לא מודעת, אבל כאשר מופיע השארית היומית, האירוע הבנאלי, בעצם המשלה הלא מודעת יכולה להתחבר לדבר הזה, לטריגר, ורוצה לבוא לידי ביטוי. המשלה הלא מודעת הזו, זה בעצם זה החלום הסמוי, זה המחשבות החלום. אבל מכיוון שזה עדיין אסור, גם בתוך החלום יש איזו סנזורה שמופיעה ושמעוותת את המחשבות החלום כדי שהם יוכלו להופיע בצורה גלויה. כלומר, אני הולך הפוך עכשיו. יש החלום כפי שאני זוכר אותו, יש כל מיני דברים בדרך כלל מוזרים. החלום הזה כפי שאני זוכר אותו בעצם זה סוג של טרנספורמציה, סוג של עיוות של המחשבות שהיו לי. ולמה עיוות? כי בעצם אני רוצה בו זמנית להביע את המשלה שלי, ובו זמנית לסור אותה, כי זה לא יפה, זה לא בסדר. הפשרה הזו זה בעצם החלום כפי שאני חולם אותו. העבודה של המטפל הוא לעשות אינטרפרטציה, פירוש, לרדת מהחלום שנחלם ולהגיע למחשבות החלום. ובשביל זה, אז מבקשים את האסוציאציות החופשיות של המטופל. למה אסוציאציות חופשיות עוד פעם? כי ההנחה היא שאם המטופל אומר מה שבא לו בראש, בלי להפעיל סנזורה, לאט לאט הוא יגיד דברים, בעיקר אם הוא לא באיקון, אם הוא לא מנסה להיות רציונלי ולהיות דידקטי, לאט לאט יהיו דברים שיעברו ושככה נוכל להגיע למשמעות הלא מודעת של החלום. אז בעצם מהחלום, אולי עוד משהו, יש גם עניין של הסימבוליקה של החלום. יש גם לפעמים יש לפעמים סימבולים שהם כביכול אוניברסליים. ידוע להגיד שכן,
עם משהו ארוך וזה זה יזכיר פניס, פלוס, או משהו סגור כזה יזכיר עבר מין נשי. אבל פרויד בעצם אומר שלא צריך להשתמש, העבודה של פירוש החלום זה לא כל כך אנליטיקאי שיעשה את זה. זה לא הוא שאומר בית זה אומר זה ומיקרופון זה אומר זה, אלא המטופל צריך להגיד בית זה מזכיר לי כך וכך, מיקרופון זה מזכיר לי כך וכך. כלומר רוב העבודה של הפירוש תיעשה על ידי המטופל והאסוציאציות החופשיות שלו. לפעמים בכל זאת המטופל נתקע, יש בלנק, לא יודע מה להגיד, ואז לפעמים צריך להיעזר בסימבוליקה הקלאסית ולנסות להגיד שאולי בית זה יכול, כמו שהתלמוד אומר, בית יכול לייצג את מבנה הנפש של הבן אדם עם הקומות השונות. אחד מהדברים שפרופסור שוהם הזכיר קודם, ושעשה הרבה הרבה צרות לפרויד, לא רק עם וגנר יורג, אלא בכלל, זה שהוא התחיל, הוא אמר שבעצם המיניות מתחילה בראשית דרכה של הבן אדם. מיניות היה מקובל לחשוב שזה מתחיל פחות או יותר עם בגיל ההתבגרות, ולפני זה הילד, הילדה, הם תמימים והם לא יודעים מה זה מיניות. פרויד אומר שלא. קודם כל, מיניות זה לא רק אקט של זיווג, ממש לא. המיניות מתחילה הרבה לפני, והוא אומר שיש מיניות אוראלית. כל מי שהתבונן בתינוק יכול לראות איך בחודשים הראשונים הכל עובר דרך הפה, לא רק בגלל מוצץ, אבל כל הפעילות שלו זה דרך הפה. יותר מאוחר, בסביבות לגיל שנתיים או משהו כזה, מתחיל השלב האנלי, זאת אומרת הוא יתחיל להתעניין בצואה, כן לעשות בחיתול או כן לעשות באסלה וכל הדינמיקה סביב זו, ויותר מאוחר תבוא הדינמיקה סביב העבר המין, אם יש פניס או אם אין פניס וכל הדברים האלה. אז קודם כל, כל הסיפור הזה מאוד הרתיע, כי בעצם רצו לחשוב שהילד זה משהו תמים, טהור, ולהגיד שיש מיניות כבר אצל הילד זה משהו שלא כל כך סלחו לפרויד, שעשה לו הרבה הרבה בעיות. אגב, למשל, אתה הזכרת קודם כל יונג, אחד מהדברים שיונג מאוד התקשה לקבל זה המיניות הילדית, ושבעצם הלא מודע כל כך מאורגן סביב המיניות וכל הקונפליקטים שהמיניות מעוררת. אחרי, אחד מהדברים שגם כן מאוד עשה אפרופו מיניות הרבה צרות לפרויד, אם אפשר להגיד, זה התסביך האודיפלי שאני מניח שכולכם מכירים. אז קודם כל, מה הסיפור, כאילו, זה שהילד הקטן רוצה, אוהב את אמא שלו, רוצה לשכב עם אמא שלו, זה לא אהבה הפלטונית, ורוצה להרוג את האבא, כי האבא מפריע למימוש המשאלה הזו. אז כמובן שזה מאוד הרתיע לשמוע את זה, אבל בעצם פרויד לא המציא את זה. אצל סופוקלס יש כמובן המיתוס, המחזה של אדיפוס שחוזר על אגדה או על מיתוס, וזה ברור שפרויד פה רק השתמש במיתוס כדי להדגים משהו שהוא אוניברסלי. עכשיו יגידו, לא כל ילד באמת אוהב את אמא שלו, ולא כל ילד באמת רוצה לרצוח את אבא שלו, והסיפור הזה כאילו קצת מוזר. אבל מה שבעצם כל ילד כן צריך להתמודד איתו, וזה אולי ההבנה קצת יותר סטרוקטורלית
של המיתוס אודיפלי, כל ילד צריך להתמודד עם שני דברים, עם שני הבדלים. הבדלים של הדורות, אני קטן והם גדולים, הם מבוגרים, והבדלים של המינים או של הג'נדר, יש גבר ויש אישה. אז תגידו לי, היום יש הרבה זוגות הומוסקסואלים, שיש שתי נשים או שתי... אבל לא משנה, מחוץ לתא המשפחתי, עדיין יש גבר כאשר זה שתי אמאות, ועדיין יש נשים כאשר זה שני גברים. אז כל ילד צריך להתמודד עם האניגמה הזו, עם החידה הזו, שיש קטנים ויש גדולים, ואני בינתיים קטן, אבל פעם אני אהיה גדול, ויש כאלה גברים ויש כאלה נשים. וזה בעצם הצומת הזו של המפגש של הבדל הדורות והבדל המינים, זה בעצם התסביך אודיפלי, שכל בן אדם צריך לעבור באיזשהו שלב. פרויד לפרויד היו כמה התיאוריות. התיאוריה של פרויד עברה התפתחות כל הזמן. כאשר הוא היה בתחילת דרכו, הוא חשב שהמיניות נכנסת לתוך התודעה של הבן אדם על ידי פיתוי. כלומר, הוא חשב בהתחלה שיש כן ילד טהור, ושעובר איזשהו אביוז או משהו כזה, ושבגלל זה המיניות נחדרת, חודרת אצלו בצורה טראומטית. הוא חשב שבעצם הנשים ההיסטריות שהוא ראה, כולם עברו סוג של אביוז מיני, פחות או יותר ממומש, פחות או יותר מרחיק לכת, אבל שכולן עברו סוג של אביוז מיני, ובדרך כלל הוא מצא, יש לו ספר שנקרא מחקרים בהיסטריה, שיש במקרה הראשון, זה המקרה של הנאו של ברויר, ואחר כך שיש מקרים שלו, ואצל כולם זה היה אח, דוד, אבא, שעשה את האביוז המיני בצורה כזו או אחרת. אחר כך הוא חשב שלא סביר שאם יש כל... כדי שתהיה היסטריה, אם חייב להיות אבא או מישהו כזה שעושה את האביוז, יש משהו שהוא לא סביר מבחינה סטטיסטית. לא יכול להיות שכל פעם יש בטח יותר אבות שעשו בעיות מאשר נשים היסטריות, אז משהו לא מסתדר. ואז הוא עבר מתורת הפיתוי, כלומר המושג של מיניות מגיע דרך חדירה טראומטית, דרך אביוז, הוא עבר לרעיון של הפנטזיה. ופה אנחנו חוזרים לסיפור האודיפלי. כלומר, כבר אצל התינוק, או אצל הילד הקטן, ילדה הקטנה, יש פנטזיות, פנטזיות של קשר מיני עם ההורים מהמין השני, או אולי מאותו מין. והפנטזיות האלה, יש להם עוצמה, יש להם כוח נפשי, כאילו גדול, כמו אם היה פיתוי. אומרים בדרך כלל שפרויד לגמרי עזב את תורת הפיתוי, זה גם לא נכון, כי בעצם הוא ידע שיש כל הזמן דברים כאלה שקורים, והוא עבד עם שני המושגים. אבל הגדולה שלו זה לראות את החשיבות והעוצמה של הפנטזיה. עכשיו, פרויד גם טען, פה אנחנו נכנסים אולי קצת למדע בדיוני, שיש מה שנקרא פנטזיות ראשיתיות. כלומר, שיש שלוש סוגים של פנטזיות שהם אוניברסליים. הפנטזיה של סירוס, דרך זה הבן אדם מגיע להבדל המינים, יש כאלה שיש לעבר מין זכרי ויש כאלה שלא, האלה שלא מסורסות, במרכאות כמובן, וכל התורה, כל התנועה הפמיניסטיות מאוד מאוד מוחה נגד התפיסה של האישה כגבר מסורס, אבל יש הפנטזיה של הסירוס,
יש הפנטזיה של הפריים על סין, פנטזיה של משגל בין ההורים, ופה זה פנטזיה שמסבירה איך בן אדם נולד בא לעולם, ויש הפנטזיה של פיתוי, שזה הפנטזיה שמסבירה איך מגיעה המיניות לתודעה של הבן אדם. עכשיו, למה אני מדגיש את שלוש הפנטזיות האלה? כי פרויד חשב שיש מה שנקרא תורשה פילוגנטית. אתם יודעים או לא יודעים שיש תיאורטיקנים שטוענים שהאונטוגנזיס, את היצירה של הבן אדם, משחזרת את היצירה של המין האנושי. זאת אומרת שכל בן אדם בהתאהבות שלו משחזר כל ההתאהבות של האנושות. ופרויד חשב שמה שקרה לאבות אבותינו, שהיה באמת פעם אב קדמון שסירס את הבנים שלו, ושכל מה שקרה לאנושות לפני אלפי אם לא יותר שנים, בעצם עובר בסוג של תורשה פילוגנטית, ובעצם אצל כל אחד מאיתנו, בלא מודע, יש השאריות בתוך פנטזיות של מה שהיה לפני הרבה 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 שנים. עוד משפט על זה. כל התלמידים של פרויד מאוד מאוד כעסו עליו שהוא מדבר על זה, כי בעצם אין על פי התיאוריה, למרק היה מאוד, כשהיה תקופה של נגיד החסידים של דרווין והחסידים של למרק, ואמרו שאין תורשה של תכונות נרכשות. ופרויד התעקש שכן יש דבר כזה. וכדי לקצר, היום בעצם דרך התורה של האפיגנזיס, יודעים שכן יש תורשה של תכונות נרכשות. אז אולי זו צורה יפה לעצור כאן ולשאול אם יש שאלות, לעצור כאן באמירה של פרויד צדק, ושזה מאוד מרגיע להגיד שפרויד צדק. מישהו רוצה לשאול איזו שאלה שנוגעת לנושא שלנו? כן. לא, תקחי את המיקרופון. תבואי, תקחי את המיקרופון, אחרת באמת לא שמענו בשיעור שעבר, בבקשה. תודה. וואי, זה נשמע כזה. אני יעל, אני מפסיכולוגיה. אז האמת שיש לי שאלה שסקרנה אותי כבר הרבה זמן. אתה אומר שהטיפול הוא בשיטה של שהמטופל לא יראה את המטפל בשביל באמת לא להסתכל על הבעות פנים שלו ודברים כאלה. האמת שעניין אותי מה הייתה הדעה של פרויד בנוגע, וזה גם חצי עבד, עדיין אנשים היו עם מחסומים מאוד מאוד גדולים, אז רציתי לשאול איך פרויד התמודד עם זה, וגם האם הוא תמך בסמים או דברים כאלה כדרך להתמודד עם זה. טוב, קודם כל, מה שכן, התחלתי מהילל, הילל כשהוא גמר להסביר לנוכחי הזה שמה זה תורה על רגל אחת, הוא גמר, אבל עכשיו אתה צריך ללמוד באמת מה זה יהדות. אז גם כן, כדי להיות אנליטיקאי אתה צריך לעבור הכשרה של 5 שנים, ומה שאני אומר עכשיו זה מאוד מצומצם. אפשר להשתמש בעקרונות של הפסיכואנליזה גם פנים אל פנים, כמובן. זה לא שאם זה לא בשכיבה, עם ספה, זה לא פסיכואנליזה. זה נכון שפרויד היה צריך היה אולי הרבה יותר מעצורים מאשר בחברה שלנו. לא היה אינטרנט, לא היה פורן חופשי על האינטרנט, אבל בעצם פרויד לא המציא את המיניות, אנשים שכבו
ובגדו והיו סיפורים, ורק צריך לראות את הספר של שניצלר ומה שדוקטור שריר אמרה קודם, כדי להבין שהמיניות קיימת מאז ומתמיד. אז בעצם פרויד כן, במקרים שהוא מתאר, הוא מתאר באנשים שדיברו בצורה די חופשית, באופן הדרגתי, הם לא באו בגישה הראשונה ואמרו, חטאתי, פשעתי, בגדתי בבעלי, אבל כן, זה משהו שעלה ולא היו בעיות לפתור את זה. הוא אף פעם לא עודד את השימוש בסמים, אם כבר להיסטוריה הקטנה, הוא פספס את התגלית של של הקוקאין, כי פרויד השתמש בקוקאין, וכאשר הוא ראה מה שקורה לו, הוא עזב את זה, ובינתיים היה אופטלמולוג קולר שהשתמש בתחליפים, זאת אומרת, לא, פעדי תחליפים, גזרות של הקוקאין בתור משהו, בתור חומר מרדים, ובעצם הוא קיבל, נדמה לי, פרס נובל על התגלית הזה, ופרויד תמיד הצטער שהוא פספס את התגלית של הקוקאין. אבל חוץ מזה, אני חושב שלא היה לו, והוא עזב את השימוש בקוקאין, שהוא ידע צעיר, ולא היה לו שום נגישות לחומר הזה. חוץ מטבק, הוא היה משן מאוד מאוד רציני, וכמובן כולם יודעים את האמירה שמשייכים לו, שכנראה היא לא נכונה, שסיגר לפעמים זה גם סיגר. יש עוד מישהו שרוצה לשאול משהו? יביאו לו את המיקרופון. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך משהו בקשר לחלום. פרויד כתב את פשר החלומות, ואם הבנתי נכון, זו הייתה שהחלום מביע איזו התגשמות מינית, ילדותית, בחלום. אבל אחר כך היו שלבים שונים שפרויד שינה את דעתו או התלבט בקשר לנכונות של זה, והגיע אפילו לביטויים של פסיכו, של מצבים נפשיים חולניים והאפשרות לרפא אותם דרך חלום. אז אולי אתה יכול להבהיר לי את השלבים האלה מתחילת פשר החלומות דרך השינוי בגישה של פרויד והלאה. כשהוא כתב את פירוש החלום, הספר שהוא כתב ב-1900, שפורסם ב-1900, בעצם רובו מבוסס על החלומות שלו עצמו. כן? שהוא פירש את החלומות שלו, ותוך כדי פירוש של החלומות, הוא הבין את המנגנון של החלום, והוא מסביר את זה בצורה מאוד יפה. כשהוא כתב את זה ב-1900, אז הוא באמת חשב שהחלום הוא מימוש של משאלה, הוא הגשמה של משאלה אסורה. יותר מאוחר, כאשר לפרויד היה שני מודלים קלאסיים בתורה שלו, המודל הטופוגרפי, הטופיקה הראשונה, מודע, פרימודע, לא מודע, ויש המודל שקוראים בצרפת הטופיקה השנייה, שפרויד קרא הטופיקה השנייה, שבארץ ובאנגלוסקרים קוראים המודל הסטרוקטורלי, הסופר אגו, אגו, איד או על אני, אני וסתמי. כאשר הוא הגיע במודל הזה, השני, הוא חשב שהחלום לא מביע הגשמה של משאלה, אלא ניסיון של הגשמה של המשאלה. אחר כך, הוא גם מתעסק עם בעצם החלומות הטראומטיים. זאת אומרת, הוא ראה שיש לפעמים חלומות שחוזרים בצורה פרסברטיבית, שהבן אדם חולם אותו חלום בדיוק, או כמעט בדיוק, שוב ושוב ושוב, ואותו חלום שחוזר על עצמו, בעצם מדגיש שהוא מתייחס לטראומה שיכולה להיות לפעמים גלויה
בחלום המניפסטי. פרויד אמר שלפעמים, בניגוד למה שאמרתי קודם, התוכן של החלום כבר נמצא בחלום המניפסטי, אז לפעמים זה קורה בחלומות הטראומטיים. לפעמים בכל זאת צריך לפרש את החלום הפרסברטיבי, אז היא החוזר, כדי להגיע לטראומה שרוצים להתייחס אליה. אני מניח שלזה התייחס בשאלה שלך, מקווה. כן, אני חשבתי עוד שאלה, האם משהו מאוד טראומטי בחיים גורם לך לחלום, ואז אתה מפעיל את המנגנון, או דווקא שיערים של דברים לא חשובים עולים לך בחלום? לא, אנחנו, זה כבר לא הפסיכואנטיקה, זה הנורולוג שיגיד, אנחנו חולמים כל לילה כארבע או חמישה חלומות, ב-REM sleep, אז אנחנו חולמים כל הזמן. יש אנשים שזוכים יותר חלומות, יש אנשים שזוכים פחות. יש חומרים כמו הקנאביס שגורם שזוכים הרבה הרבה פחות. מניח שכל האלה מכם שמשתמשים בזה בצורה תדירה, אולי שמו לב שהם לא כל כך חולמים, אז הם חולמים אבל הם לא זוכים את החלומות. אז בעצם, כדי לחזור יותר מדויק לשאלה שלך, אנחנו כל הזמן חולמים, אבל יש לנו, אם את רוצה, מאגר של משאלות אסורות, של קונפליקטים, של דברים שנמצאים בלא מודע שלנו, ובמקרה, כאשר אנחנו פוגשים טריגר היום, אתמול, שאיכשהו מתחבר לאחד מהקונפליקטים האלה, אנחנו נשתמש בחלום כדי לנסות לאבד בעין את הקונפליקט הזה, ואולי לנסות להגשים את המשאלה האסורה. אז בעצם כל הזמן חולמים. יש גם תיאורטיקנים פוסט-פרוידיאנים כמו ביון למשל, שאומרים שגם שאנחנו בערנות אנחנו חולמים, רק שהערנות שלנו חוסמת את החלימה, אנחנו לא במגע איתה, אבל שאנחנו חולמים כל הזמן, והנפש שלנו כל הזמן עוסקת בלאבד דברים, ויש לנו כאילו חלימה מתמדת. יש עוד מישהו שרוצה לשאול בהזדמנות? מצוות המומחים המכובדים שלנו? טוב, את רואה, יש פה כמה אנשים שהם עושים הרבה דברים בבת אחת. הם עושים תרגילים במתמטיקה, או מכינים את השיעור הבא. הם גם חולמים בהקיץ והם גם מקשיבים, אבל הם מאוד מוכשרים כל הצוות הזה, אז אני מאמינה שהם מסוגלים לעמוד בכל האתגרים שהם מציבים לעצמם, וזה יפה מאוד. הם גם שומעים אותך, הם גם חושבים על דברים אחרים. ועושים כל מיני פעולות, אבל כל הכבוד להם, זה השמנה והסלטה של הסטודנטים בקורס הזה. אז לא נותר לי אלא להודות לפרופסור שלמה שוהם ודוקטור מישל גרנק ולכם.